אז נעבור לשליח נוסף שתואם את ענייני הגאולה, מקיים בעצמו את הפסוק ועמדו רגליו ביום ההוא, הרב נועם ישראל הרפז, שליח של הרב שיטה מלך המשיח בשכונת מעלה הזיתים בירושלים, בתוך הר הזיתים, בשכונה היהודית שם. בבקשה. יד עינינו מהירנו ורבינו מלך המשיח לעילום ועד. זה מתאים לי לדבר אחרי קובי בן ארי, מכיוון שהוא היה אחד מהשליחים שזיכה אותי וקירב אותי לעניין של ארבע זוגות. זה היה לפני קצת פחות שנים ממה שהוא מניח, אבל הייתה תקופה ארוכה של יותר משנה שבאופן עקבי כל פעם שכתבנו לרבי הייתה תשובה על בדיקת התפילין. מה לא עשינו, כמה פעמים שלחנו לבדיקה, מה לא החלפנו בתפילין, ועדיין הרבי ממשיך כל הזמן בדיקת התפילין. יצא שבשבוע אחד דיברתי עם שלושה ידידים שלי, שניים נמצאים פה היום, אחד זה הרב זמרוני ואחד זה הרב יעקב בן ארי, בלי קשר בין אחד לשני, אבל יצא לי לדבר עם שניהם ועם עוד אחד שלישי, ושלושתם סיפרתי להם שאני כל הזמן בודק את התפילין ואני לא יודע מה לעשות, והרבי כל הזמן אומר לי בדיקת התפילין והחלפנו פה והחלפנו שם, ושניהם אומרים לי אחרי קצת מחשבה, שלושתם אומרים לי אחרי קצת מחשבה, אולי הרבי רוצה שתתחיל להניח ארבע זוגות. ו חזרתי הביתה וסיפרתי לאשתי שהרבי אומר ששלושה חברים טובים אמרו לי שאולי הפתרון לתעלומה, מה העניין הזה של בדיקת התפילין כל הזמן שהרבי אומר, זה שאולי הרבי רוצה שאני אתחיל להניח ארבע זוגות. ואז היה חודש אב ונסעתי לרבי ככה באמצע השנה לחגוג את יום ההולדת שלי, עשיתי יום הולדת, הייתי אז בן 42, נסעתי לרבי לעשות התוועדות יום הולדת אצל הרבי. היה לפני 12 שנים. נסעתי לרבי, וכשחזרתי, מחכה לי מתנת יום הולדת. אשתי קנתה לי שימוש הרבה ורייבד, וזה מחכה בבית על השולחן. אז אמרתי לה, מה את עושה צחוק? ואני אתחיל להניח שימוש הרבה ורייבד? מה קרה לך? לא, דבר עם המשפיע. דיברתי עם המשפיע שלי, גם קצת עשה צחוק ואמר לי אם תתחיל להניח שמושה רבא ורייבד אני אכתוב לך, אני אביא לך קווית לך, ועשה קצת צחוק, אבל הוא לא אסר עליי, הוא אמר לי רק אל תהיה כמו מישהו שמניח את התפילין האלה קרוב לשקיעה, לא משנה. טוב, עבר זמן, לא התחלתי להניח, פחדתי, האמת שפחדתי. ואז הזמין אותי אבי טאוב להתוועד בליל שישי, ההתוועדויות הידועות של אבי טאוב בנתניה, והייתה התוועדות מאוד נחמדה, ובאמצע ההתוועדות הרגשתי צורך, איך אומרים, בלתי נשלט, ללכת לפתוח אגרות קודש. אני ניגש לארון, שם גרטל, אומר יחי, פותח אגרות קודש, והאגרת שעליה נופלות העיניים שלי זה המכתב לרב ברוך פריז על עניין של הנחת ארבע זוגות תפילין בקשר עם יום הולדת של גיל 40. ואז זהו, כאילו, נסגר העניין. מכל מקום, היום שמחתי מאוד, הרב זמרוני כבר שלח לי את הספר לפני כמה ימים שיהיה לי מה להגיד, אז ראיתי שם פרק שלם על העניין הזה שכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן ויקר זהו תפילין. אז זה בדיוק אצלי התקיים העניין כפשוטו ממש. כמה דברים מעניינים נוספים שרציתי לדבר עליהם, וגם שמתוך הספר התעוררתי, אבל באמת יצא לי בשבועות האחרונים כמה פעמים להזכיר את הביאור של הרבי בגמרא. הרבי מביא בגמרא בברכות, כשאביי מקבל נזיפה על זה שיש לו חיוך יותר מדי גדול,
והוא מצדיק את עצמו, והוא אומר, ענה תפילין כמנחנה. וענה תפילין כמנחנה זה הסבר למה זה בסדר שהוא שמח. ככה לכאורה הפשט בגמרא, וככה רש"י מסביר, שכשנוזפים בבן אדם שממלא שחוק פיו, אז זה כיוון שיש חשש לקלות ראש. אבל הוא עונה לו, ענה תפילין כמנחנה, לא יכול להיות שיש לי קלות ראש, עובדה שאני מניח תפילין. אבל זה הפשט של הגמרא. אבל כשהרבי מביא את הגמרא הזאת, הרבי מסביר יותר מזה, שעצם זה שהוא מניח תפילין, זו הסיבה שהוא בשמחה. ויצא מפה דבר חדש, ודפדפתי בספר, אז מצאתי פרק על העניין. בכל זאת ספר שכותבים אותו כל כך הרבה זמן, אז יש פה בוודאי גם התייחסות לעניין הזה. הרבי מביא את העניין שימלא שחוקפינו לשוננו רינה, ועשו הכנה וכליל הזה על ידי השמחה בזמן הזה. ואיך עושים את זה? על ידי קיום המצוות בכלל, שזה הרי למדנו בפרשת השבוע האחרונה, קראנו תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, שהעניין הוא שבאמת פלא גדול, הרמב״ם לא מביא את הפשט של הפסוק כפי שרש"י מפרש. מה הפירוש? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, בעוד שהיה לך שמחה וטוב לבב. אם עבדת את השם בשמחה וטוב לבב כשהיה לך טוב, אבל לא עשית את זה כשהיה לך רע, נו מה אפשר לעשות? זה הפשט ברש"י. מתי? על מה הקפידה? על מה החומרה הגדולה? על זה שלא עבדת את השם אלוקיך בשעה שהיה לך שמחה וטוב לבב. כשזה אחרת, אנוס רחמנא פטרי. אבל הרמב״ם הרי ידוע שמביא את הפסוק הזה בדרך, מפרש את הפסוק הזה בדרך הדרוש. והוא מדבר על זה שהשמחה שישמח האדם בעשיית המצוות ובאהבת הכל שציווה בהם עבודה גדולה היא, ומי שלא עובד השם על זה הדרך, ראוי להיפרע ממנו העונש שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. זאת אומרת שהעניין הזה של לקיים מצוות מתוך שמחה זה תנאי בכל המצוות. זה תנאי. מצוות צריך לקיים מתוך שמחה. כמו למשל שנותן אדמור הזקן בתניה בפרק מ"ו, דוגמה לזה שהרי חז"ל תקנו לנו לברך על כל מצווה אשר קידשנו במצוותיו, צריכים כשבאים לקיים מצווה לזכור שעכשיו הקדוש ברוך הוא מקדש אותנו, כמו איש שמקדש אישה. איזה שמחה גדולה יכולה להיות יותר מזה שהקדוש ברוך הוא בוחר בנו ומקדש אותנו, וכל מצווה שאנחנו באים לקיים אנחנו צריכים לזכור שזה הקידושין שאנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא. במצוות תפילין, מכמה וכמה סיבות, העניין הזה בולט יותר. הרבי מביא פה קצת באריכות דבר מאוד מעניין, הרבי, למה דווקא אצל אביי רואים את זה, למרות שאחר כך בגמרא יש גם רב זיירה, אבל אצל אביי, למה רואים את זה? הרבי מביא בדרך אפשר, שאצלנו זה כמובן ודאי, שהיות שאביי היה יתום מקטנותו, ולכן קראו לו אביי, זה בראשי תיבות אשר בך ירוחם יתום, למרות שהשם שלו היה נחמני. אבל אצלו בהנחת התפילין שעניינם שחת המוחין דאבא ואימא, אז זה השלים לו את החיסרון בתור יתום, הרי היה יתום מלידה. אז עכשיו שהוא מניח תפילין הוא מרגיש חיבוק של אבא ואימא, אז זה גורם לו שמחה עצומה. ויש עוד עריכות, הרי במביא עוד נקודות בשיחה, אבל מעבר לעניין הזה באמת החלק והקשר ולמה דווקא תפילין של ימות המשיח, כי באמת עניין של תפילין של ימות המשיח קשור לעניין השמחה, וזה העניין של אז ימלא שחוק פינו, וכפי שדורש פה הרב זמרוני, אז זה ראשי תיבות ארבעה זוגות, ששמחתי מאוד לראות את החידוד היפה. אבל לפועל באמת, טוב, יש פה עוד עריכות, בוודאי שכולם לקחו את הספר ויקראו, בודח טובה, בודח זה אותיות חב"ד. בקיצור, יש הרבה פנינים פה שכדאי לכם למצוא אותם לבד. הנקודה באמת, ולא אטריח חס ושלום את הדוברים המכובדים שעוד צריכים לדבר, הנקודה היא מאוד פשוטה. אנחנו מחפשים איך להיכנס. הרבי מבין אותנו. הרבי אומר שכל כך הרבה מדברים על העניין הזה שצריך להתחיל לחיות את ימות המשיח. יש לנו בעניין הזה של הנחת ארבעה זוגות תפילין
את האפשרות להתחיל לחיות את ימות המשיח בשני מובנים, גם במובן המעשי של להתחיל לקיים מצווה כפי שיקיימו אותה בימות המשיח, ועל ידי השמחה הזאת להיות, על ידי המצווה הזאת להיות בשמחה כפי שיהיו כולם בימות המשיח. אז במילא במצווה המסוימת הזאת, ודווקא במצווה המסוימת הזאת, מתחילים לחיות את ימות המשיח גם במצוות בפועל, במעשה המצוות בפועל, וגם בעניין הזה של השמחה של אז ימלא שחוק פינו, אז בוודאי שאין דרך יותר פשוטה ואין יותר מתאים מהרב זמרוני, שהוא ידיו רב לו בעניין הבשורה של הגאולה האמיתית והשלמה ושל הרב שליט המלך המשיח, וזכה לקרב הרבה מאנש ולא רק מאנש לעניין הזה. אז בוודאי שמתאים שהסוד הזה והדרך המיוחדת הזאת לזירוז הגאולה תתגלה על ידו, ואנחנו כולנו מצטרפים בברכות ואיחולים ושמחים בשמחתו שזכה להוציא את הספר הזה, ושנזכה תכף ומיד להתגלות של הרב שליט המלך המשיח, ונכריז כולנו לפניו יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעילום ועד.